נתיב התורה ד', הנושא עוד הכנות ללימוד תורה. כל עם ישראל שייך ללימוד תורה, כל אדם מישראל יכול להיות תלמיד חכם. כדברי הרמב״ם בהלכות תלמוד תורה פרק ג', מורשה קהילת יעקב. אבל יש תנאים, כל דבר יש תנאים. יש מצוות פריה ורבייה, יש תנאי להתחתן, נו ברור. אז ראינו תנאי ראשון, ענווה. תנאי שני, סילוק מן הגשמי. ובפרק שלנו הוא מונה עוד 10 תנאים, ואחר כך הוא יעבור בדרכי לימוד תורה וכו'. אלה הם 10: לימוד בלילה, לימוד מתוך דוחק, לימוד לא לפרקים, לימוד בין אני ונשיר, 5 מלאכתו הרי, 6 אי קבלת מתנות, 7 היבדלות מהחברה, 8 שימת עצמו כאבן, 9 לימוד בפה, 10 דקדוק בלשונו. וכן הדבר הראשון, לימוד תורה בלילה. חגיגה י"ב עמוד ב', כל העוסק בתורה בלילה, הקדוש ברוך הוא יצווה, מושך עליו חוט של חסד ביום, שנאמר יומם יצווה השם חסדו, ובלילה שירו עמי. מה זה הפסוק? בלילה שירו עמי, בלילה הוא שר עם השם, הוא לומד תורה, וביום, כתוצאה מזה, הקדוש ברוך הוא מושך חוט של חסד, כלומר הוא זוכה לברכת התורה וכו'. למה ללמוד תורה דווקא בלילה? כמובן, צריך ללמוד גם ביום, גם בלילה. מה מיוחד בלילה? פירוש ראשון, כי בלילה אדם אינו מוטרד. ביום הוא עסוק בכל מיני דברים חשובים שמטרידים אותו. הוא עסוק לעבוד, הוא עסוק לאכול, הוא עסוק בכל מיני, הוא צריך לטפל בילדים, הוא מרותק לעולם הזה בכל מיני נתיבים. ובלילה הוא חופשי, הוא יכול להתמסר לריבונו של עולם. אכן יום ולילה הם זמנים שונים במהותם. אנחנו מתקדמים בבירור. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, היה יכול לברוא רק יום ולא לילה. מה הבעיה בזה? מסדר אחרת את כדור הארץ. כדור הארץ מסתובב מסביב לעצמו, מסתובב מסביב לשמש. אפשר לסדר שכל הזמן אותו צד יהיה מול השמש. ככה זה הירח. יש צד מואר, יש צד לא מואר. עם חללית, כמובן, ראו את הכל. אז אפשר ככה לסדר כדור הארץ, יהיה צד שני חושך. ישימו שם מחסן, לא יודע מה. יכול לעשות מה שהוא רוצה, הקדוש ברוך הוא. אבל זה שני סוגי זמנים שונים. לכן יש קריאת שמע בבוקר ויש קריאת שמע בלילה.
או למלכות שמיים יום, או למלכות שמיים לילה. כאלה זמנים שונים. עכשיו, מה שביום הוא תרוד, ובלילה הוא לא תרוד, זה, יש דבר יותר עמוק, כי הלילה במהותו, הוא לא בעסק, הוא לא כרוך בכל ענייני העולם הזה. הוא מסולק מן העולם הזה. הוא מחוץ לחיים, הוא מעבר לחיים, הוא עולם אחר לחלוטין. הלילה. השבתת. השבתת כל כוחות העשייה בחיים של האדם. בעצם בזה חזרנו לפרק הקודם של הסילוק מן הגשמי. אמרנו, אנחנו לא נגד הגשמי. רמב״ם, שמונה פרקים, פרק ד', הקדוש ברוך הוא לא שונא את הגוף. אם היה שונא את הגוף, למה ברא גוף? אבל האדם לא צריך להיות משועבד לגוף. אלא הגוף משועבד לו. בסימן. יש לו גוף, אין לו גוף. זה לא נוגע לו. הוא לא מתרשם. הוא לא מתפעל. הוא לא משועבד לגוף. ודאי שהוא אוכל, כי חייבים לאכול, אבל לא בגלל שהוא, בלי זה הוא לא יכול. לא יצא טוב, נסע פה, נסע שם, דילג ארוחה, לא קרה כלום. התחילה, צריך סדר האכילה קבוע, מבחינה בריאותית, כל יום, אותם שעות, בסדר, יודעים, אבל... לא עושה מזה עניין. ביום יש אור, בלילה אין אור. ייקח נער. לא מתרגש. הלילה, העולם מושבת. ההתרוצצות האנושית הבלתי פוסקת. גבויה. אנחנו לא מדברים על מה שאומרים. תל אביב, לא זוכר את הביטוי, 24 שעות או משהו כזה, שכל הלילה עסוקים בבילויים. באמת לא בשביל זה נברא הלילה. ביום יש אילוצים, בלילה אין אילוצים. כאילו, לא כאילו, הקדוש ברוך הוא מכבה את האור, והעולם שקט. ולכן, זה הזמן ללמוד תורה. זה לא מה שאמרנו קודם. מה שאמרנו קודם זה דבר פשוט. בלילה אין לו הטרדה. אז תנצל ללמוד. מעולה. אז מה ביום? אני לא אלמד. לא. מה שאתה לומד בלילה... זה גם הביא תנובה ביום, חוץ של חסד ביום. אבל המהר"ל אומר דבר יותר עמוק. כי הלילה זה זמן ראוי לתורה. כי התורה היא משוחררת מן העולם. היא לפני העולם, בתוך העולם, אחרי העולם. זה לא כמו הרפורמים, מתאימים את התורה למציאות, מורידים, חותכים, קונסרבטיביים, ליברליים למיניהם. לא נכון. התורה היא נצחית. המציאות עוקבת את ההלכה. אנא לסדר את המציאות על פי ההלכה. ולא הלכה עוקבת את המציאות. אנא לסדר את ההלכה שלא תפריע למציאות.
נפל לי הבשר וחלב. כשר. הבשר וחלב זה כשר לו. אבל נפל. אם נפל, כשר. אחר. חשבתי שאתה שואל תיאורטית. תיאורטית, לא, אבל מה עשית? מותר להתרתן איש עם איש? אסור. אבל אני התרתנתי. אז מותר. מה? התורה, איך אומרים, דרכי נועם, בלה בלה בלה. מתוך כך יש לו חוץ של חסד ביום. למה חוט? קצת. כל לימוד קצת. למה של חסד? כי זו מטרת התורה חסד. תורת חסד על לשונה. התורה אמורה לפעול על האדם. לעשות מהפכה באדם. והמהפכה הראשית זה החסד. כי אדם הוא אגואיסט. הוא מרוכז בעצמו. הוא אוהב לעשות חסד לעצמו ולא לאחרים. אז זה תורה, תורה שהיא לא חסד, שאדם הוא לא יותר טוב. סימן שהתורה הזאת היא לא מתאימה. היא לא נלמדת כמו שצריך. כמו זה הבדיחה. אתה יכול לעזור לי לסחוב את השולחן הכבד? אתה לא רואה שאתה מפריע לי? אני כותב עבודת גמר על חסד. זה לא חסד. וכן, אדם צריך דבקות בתורה. לא דבקות בגשמי. אפשר להשתמש בגשמי, אבל לא דבקות בגשמי. צריך דבקות בשם. המודרנים אומרים דביקות בגשמי ולהשתמש בדת. הדת יכולה לעזור לדביקות בגשמי. כיפורים אוכלים סופגניות וגם צועקים בבית הכנסת המן, כזה משחרר מתח וגם מקים וגם שותים יין. ואוכלים כל מיני מתנות שמקבלים. כל הכבוד ליום הגשמי הזה. גם פסח זה גשמי. יושבים בליל הסדר, אומרים דברים מעניינים, אוכלים אוכלים מעניינים. ממש כיף כל הדברים האלה. ולפעמים צריך לעשות דיאטת צום. יום הכיפורים, טוב, שמים, עושים דיאטה, זה בריא. ושבועות זה מאוד מעניין. בלילה, קום ללכת לישון, הרצאות מבריקות. כתב הרב ליכטנשטיין, ראש ישיבת הר עציון. עושים בלילה. הרצאה על דברים לא נוגעים לנו. באיזו שעה אומרים קריאת שמע על הירח וכן הלאה. בין שיעור לשיעור אוכלים עוגות. וגם מביאים מקהלה. וגם הצגות. זה לא לימוד תורה, הוא אומר. זה קרקס. ובקרקס מביאים כל מיני. אי אפשר לשעשע אנשים שעתיים רצוף בקרקס אותו דבר. פעם זה, פעם זה. אז הם כסבים משעשע, לימוד תורה כזה, נושאים משעשעים. אחרת לא. צריך להיות משעשע. כלומר, אדם יש לו דביקות בגשמי, הוא משתמש ברוחני כדי להוסיף הנאות גשמיות. יש נשים בתל אביב, ברוך השם, חילוניות, הולכות למקווה.
איך משכו אותם למקווה? בנו מקוואות מפוארות. נקי, מפואר. ופרוסדור כניסה ענק עם חנויות בצדדים. עם בסמים, עם בגדי נשים, עם מכונות כביסה, שאפשר לספסים את הכביסה, כשבאים ולוקחים כשחוזרים. ממש במקום נפלא. ובפנים יפה. אז אנשים חילוניות הולכות, כי הן נהנות מזה. רעיון גאוני למשוך אותה. וגם הן אוהבות קצת הלכות, נידע, כדי להיפטר מהבעל הזה, שהוא עלוקה בלתי נסבלת. ככה. אל תיגבי. כלומר, הפכו הלכות נידע לתענוג. זה העידן המודרני. לא עשו. העיקר שהתבלו. אבל זה לא נקרא תלמיד חכם הדברים האלה. תלמיד חכם הוא דבק בשם, דבק בתורה. ושאר הדברים עוזרים. מי שם הארץ הוא דבק בגשמיות. בתורה עוזר. ומכאן לנושא השני, לימוד מתוך דוחק. מה זה דוחק? עוני. תנאים קשים. כדי לזכות לתורה, צריך ללמוד מתוך תנאים קשים. אותו עיקרון, סילוק הגשמי. וראי, יש אידיאל לחיים קשים. אכלת וסבעת. ונתתי מתארץ לכם יותר מלכוש. וישב ישראל הבטר, ישתחת גפנו, וישתחת תאנתו. וראי, אנחנו רוצים לסבול? אנחנו רוצים עולם טוב. נכון מאוד. אבל, שוב, אם אדם לומד תורה, לא מתוך דוחק, איך אני יודע שהוא קרוב לשם? שהוא קרוב לתורה? למה אתה לא בא ללמוד בישיבה? קר, חם, פלסטיקים מפריעים, בלבול מוח, כל הסגר הזה. תגמור עם הסגר, תקראו לי, אני בא מיד. שיהיה לי נעים, צריך חימום, צריך קירור, צריך כל מיני דברים. אין בעיה. סדר את הכל. סדר אוכל טעים וכן הלאה. אבל אל תחשוב שאחר אני בטוח שאתה דבק בתורה. אולי אתה דבק בגשמי. ואם התורה מסתדרת עם הגשמי, שיהיה תורה. אם לא, התורה הפסידה. זה בעיה שלו. אמר רב יהודה בר ידע רב חייא, כל העוסק בתורה מתוך דוחק תפילתו נשמעת. מה זה תפילתו נשמעת? סוד השם ברא בעולמו, שתפילה פועלת. נס כזה. רמב"ן, שמות, הרגביו כנראה, זה נס נסתר. זה לא נס, פתאום מקל קריאת ים סוף מתה, אלא מתפלל ויש גשם. ככה השם ברא את עולמו, יכול לברוא עולמו בלי זה. אתה רוצה תבועה, תחוש. תפילה לא פועלת, לא, תפילה פועלת. אתה חולה, קח תרופה, לא, תפילה פועלת. אבל איך תפילה פועלת? מתוך דבקות בשם. כי ריבונו של עולם, רצונו, הוא רצון פועל. אומר ועושה. בזה שהוא אומר, זה נעשה. גוזר ומקיים. בזה שהוא גוזר, זה מתקיים. אדם דבק בשם, אז גם הרצון שלו פועל. אבל הוא צריך להיות דבק בשם. אם הוא עוסק בתורה,
מתוך נוחיות. איך אני יודע שזה דבק בשם? אולי הוא דבק בנוחיות. אבל מי שלומד תורה מתוך דוחק, שגובר בכוח על הגשמי ודבק בשכלי, כן לך דבר שמקרב את האדם אל השם יתברך יותר כאשר אדם פורש מן הגשמי. ולכן מי שהוא עוסק בתורה מתוך הדוחק, שדבר זה מורה שאין מונע לו מצרכיו הגשמיים, אז האדם הזה הוא שכלי גמור, לכן תפילתו נשמע כי השם יתברך קרוב אליו. החומר הוא מסך מבדיל, אבל אנחנו חומריים, בסדר. אז צריך מסך מינימלי. 8 פרקים פרק זין. אפילו בין הנביאים, הקדוש ברוך הוא, יש מסך. יותר עבה, פחות עבה. משה רבינו המסך הכי דק בדבק שבעולם. ודאי שאנחנו גשמים. אנחנו לא אוויר. אבל לא כל כך הרבה. אחר כך יש לו פרק. מלאכתו הרי, ודאי צריך לעבוד. הכסף לא נופל מן העצים. אבל, אומר מסילת ישרים, אבל מי אמר שצריך לעבוד כל כך, כל כך הרבה? אז צריך להקטין את המסך. טוב, על כל פנים אין דעתנו נוחה. כי בכל זאת האידאל, זה חיים טובים ונחמדים. אבל אז אני, יש פה מלכוד. אם החיים טובים ונחמדים, איך אני יודע שיש בו דבקות בשם? ואם החיים קשים, זה האידיאל של הקדוש ברוך הוא שחיים קשים? אנחנו מדברים פה על מי שלא תלמיד חכם, שצריך לעשות לו תנאים נעימים. אתה רוצה שיבוא לשיעור? ילד קטן, מחלקים גלידה אחרי השיעור. יפה מאוד. שרים שירים, מחבקים את הילדים, טוב מאוד, אבל הוא ילד. רוצים שהמבוגר יבוא לשיעור. אז באמצע השיעור מחלקים ביסקוויטים, ושותים. אנשים תמיד שואלים, אפשר לתרום מסר כספים לאוכל שהם מחלקים בשיעור. אבל מסר כספים זה לעניים. אבל אם לא יחלקו, הם לא יבואו לשיעור. לא שהם זוללים וסובים, אבל זה נחמד. אני רוצה לארגן שיעור בסניף. בסדר, תארגן שיעור בסניף. אבל זה מעורב. תארגן שיעור בנים, שיעור בנות. לא יבואו. זה לא נעים. אם זה מעורב, זה נעים. אם זה לא מעורב, זה לא נעים. בואו, נשבור את הראש. אנחנו לא מדברים על זה. אולי נסגור בני עקיבא מעורב, תלוי למי. אם תסגור בני עקיבא מעורב, יהיה לחלול לשומר הצעיר מעורב, זה יהיה יותר גרוע, מה אתה רוצה. זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו פה, איך להיות תלמיד חכם. אם כן אמרנו סתירה. התשובה פשוטה. כמו שאומר המהר"ל בספר נצח ישראל, אם אני לא טועה. חז"ל אומרים שאברהם אבינו קיים כל התורה כולה, כמו שכתוב, שמע חוקותיי, עדותיי, כולל עירוב תבשילי. למה דווקא עירוב תבשילי? התקשו מאוד על זה. יש שגרסו במקום עירוב תבשילי עירוב תחומין, כי כתוב הלך, אז הלך צריך עירוב תחומין. אמר על מסביר מה זה עירוב תבשילי. אסור לבשל מיום טוב לשבת. זה לא חוכמה. צריך לבשל לפני כן. יום טוב יש לו זמן פנוי, אז הוא מבשל לשבת. זה יום טוב זה? נו באמת. זה ביזיון של יום טוב. מנצל את הזמן. יום טוב יש לו ערך עצמי, ולא כדי לבשל לשבת. הגיוני.
אבל אם התחלת לבשל לפני שבת, לפני יום טוב, אתה יכול להמשיך ביום טוב. אתה אדם רציני, אתה התחלת, אתה בישלת כמה שאפשר לפני יום טוב, אבל יש דברים שצריך עכשיו לבשל, כי זה מתקרר, כי זה לא טרי וכו'. אין בעיה. נמשיך. אומר המהר"ל, כידוע, שבת זה עולם הבא, ואין עולם הבא. יום שישי זה חול, עולם הזה. יום טוב זה באמצע. מה זה באמצע בין עולם הזה לעולם הבא? ימות המשיח. ימות המשיח זה פה, זה לא שם. לא לבלבל בין עולם הבא וימות המשיח, אומר הרמב״ם, בסוף הלכות מלאכה. עולם, וגם בסוף הלכות תשובה. ימות המשיח זה פה, אלא תחזור המלכות לישראל. ובסוף הלכות מלאכים, אומר ימות המשיח, לא בהתחלה, בסוף ימות המשיח, יהיה ברכה על פני האדמה, אנשים יוכלו ללמוד תורה בשקט, והברכה תהיה משופעת. בהקדמה למשנה הוא אומר, זה הפירוש, תוציא הארץ גלוסקאות וכלי מילת. יהיו עצים עם עוגות ועצים עם בגדים. למשל, הכוונה שפע כלכלי, ואז, אומר הרמב״ם, נוכל לשבת וללמוד תורה ונזכה לעולם הבא. יומת המשיח הם הכנה לעולם הבא. אבל עכשיו בעולם הזה קשה ללמוד תורה, יש בלבולי מוח, יש מלחמות, מחלות, צרות. יום טוב זה כמו עולם, ימות המשיח. זה לא חוכמה ללמוד תורה בימות המשיח. הכל טוב, הכל נעים. זה לא חוכמה ללמוד תורה עכשיו בארץ ישראל, כשיש ממשלת ישראל, ממשלת הכופרים, שמממנת את בתי הספר הדתיים, מממנת את הישיבות, מממנת בתי כנסיות. נראה אותך לומד תורה ברוסיה, בקור, תחת שלטון הרוסי. נראה אותך תחת שלטון הקומוניסטי לומד תורה, שאסור היה ללמוד תורה. היה צריך להתחבא כדי ללמוד תורה. ואתה מסתכן. זה מבחן. עכשיו אתה לומד תורה בארץ ישראל. וזה פה גן עדן, הארץ הזאת. מה זה מוכיח, מה זה אומר? אני לא אוהב צבא. לא, חייבים. טוב, אבל זה יותר מדי 3 שנים. טוב, אלך לישיבת הסדר, זה כדאי. 4 שנים, 3 שנים ישיבה, שזה כיף גדול. שנה אחת צבא, וזה עסק טוב. הקדוש ברוך הוא שמח, הוא לומד תורה 3 שנים. אבל אין לו דבקות בתורה. לא כולם. יש בישיבות הסדר עם דבקות עצומה בתורה. אבל יש שלו. הרמים שם, מסירות נפש של לומד תורה. למי שאין לו חשק בתורה. יש כאלה, בלי לשים לב, נדבקים, נעשים אחר כך תלמידי חכמים. אבל עושה ככה חשבון. עושים שבתות בישיבות הסדר. אז באים האברכים נשותיהם, הרמים מתעלפים, הם לא לבושות צנוע. פה עושים שבתות, מזמן לא עשו בגלל הקורונה. האברכיות כל כך לבושות, אפילו לא רואים כלום, לא יודעים מי זאת. אכן, אז זה לא חוכמה. אבל מי שמסר נפשו על התורה במצבים קשים ברוסיה, ואחר כך הוא לומד תורה פה במצבים טובים, אני יודע שזה דבקות אלוקית, כי הוא נבחן במצבים קשים. אז עכשיו הוא עושה במצבים קלים,
זה בסדר גמור. מי שלמד תורה לפני ימות המשיח, זה לשמע בתנאים הקשים, ממשיך בימות המשיח, בסדר, זה גם דבקות אלוקים. לא קיבלו גרים בימי דוד ושלמה. ודאי, מה? מי לא רוצה להתגייר ולחיות בגן עדן? וגם בימות המשיח לא מקבלים גרים. רואים כמה אנשים גרים באים לארץ פה? כמה גויים פה באים פה לפה? 400,000 גויים מרוסיה, ואנשים מאתיופיה חלק הם גויים, ומכל מדינות העולם. אם אתה פותח את השערים של ארץ ישראל לכל מי שרוצה, מחר יש לך פה מיליארד אנשים, כי הארץ הזאת היא גן עדן, זה לא חוכמה. עכשיו אתה בא להתגייר? למה לא באת להתגייר בשואה? למה אז לא באת להתגייר? עכשיו הוא בא להתגייר פה כדי ליהנות מכל טוב וברכה. זה ספק גדול. כמובן יש כאלה שמתגיירים לשם שמיים, צדיקים עצומים גדולים, אבל צריך יד על הדופק אם באמת הוא מתגייר או לא. אם כן, אדם שבישל ביום ערב יום טוב, הוא יכול להמשיך לבשל ביום טוב. אדם שמסר נפשו על התורה, על המצוות, על השם בתנאים קשים, אז בתנאים טובים הוא ממשיך. זה גם דבקות אלוקית. אבל מי שרק בתנאים טובים, איך אני יודע שזה דבקות? אברהם אבינו, היו לו חיים טובים, עשיר, בריא, מכובד, לא חסר לו כלום. רש"י בהתחלת פרשת וירא, בהתחלת פרשת העקידה, אמר השטן, זה חוכמה שעובד את השם? לא חסר לו כלום. אמר הקדוש ברוך הוא, אני מבקש ממנו בנו, הוא ייתן. אברהם אבינו עבד קשה את השם גם בתנאים קשים, וזרקו אותו לכבשן האש, ועוד הרבה צרות, צרורות, נוראות ואיומות. אחר כך כשנעים לא עובד את השם, אז אני יודע שזה נשמע. אז זה היה כדי לתרץ את הקושיה העוסק בתורה מתוך דוחק. זה דבקות בשם. אז אמרנו סתירה. אם הכל נעים לו, איך אני יודע שזה באמת נשמע? ואם יש לו דוחק, אבל המטרה היא שיהיה פה טוב, וארץ זבת חלב ודבש. תשובה, בת חלב ודוחק, ואז אחר כך, כשנעים לו, ממשיך. אותו כיוון, שקר אכן, זה דורו של משה. הבל היופי, זה דורו של יהושע. אישה יראת השם היא תתעלל, זה דורו של חזקיה. מה שלמדו תורה בזמן משה רבינו 40 שנה במדבר, סנהדרין קף עמוד א', זה הבל. מה זה חוכמה שלומדים תורה? המן יורד, אין בעיות פרנסה. הענן מגן, אין בעיות ביטחון. כולל בני מדבר. לא חסר כלום. בגדים, לא צריך לקנות. אותם הבגדים. הרוח מנקה את הבגדים. הבגדים גדלים עם האדם. אין לו שום תרדה גופנית. יש לו אוכל, יש לו הגנה, יש לו בגדים, אז הוא לומד תורה. זה חוכמה? זה לא אומר כלום? זה הבל. לא, זה חן. שקר החן. מה זה חן? מוצא חן בעיניי. אז מה אם זה מוצא חן?
זה שווה מוצא חן? שטויות. מה, איך אני אפגש שידוכים בקורונה? בטלפון. אבל בטלפון לא רואים? מעולה שלא רואים. זה יהיה עמת המידה, איך הוא נראה או לא נראה. זה הבלים. חן, חיצוני. והבל היופי, זה דורו של יהושע. יופי זה קצת יותר טוב מחן. חן זה מוצא חן בעיניי. יופי, הדבר הוא יפה כשל עצמו. אבל גם זה שטויות. אז מה אם הוא יפה? בגלל שהברור הזה הוא יפה, אז הוא שווה. יש אנשים, הם נראים יפים, והם נבלות. הוא מציק לאשתו עד מוות. אבל יש לו בייבי פייס, אז כולם אוהבים אותו. מה זה פה? זה הבל, היופי. אז בזמן יהושע, ארץ ישראל, יושבים בארצנו, עשירים מופלגים מכל הביזה של המקנן, בתים מלאים כל טוב, אוצרות תמונות בקירות, עבדים, לקחנו מהם, אז אתה לומד תורה במצב כזה. זה לא, מה המבחן? חזקיהו, אישה יראת השם היא תתעלל. כי בזמן חזקיהו לא היה מן, כמו בזמן משה רבנו, לא הייתה רווחה, כמו בזמן יהושע בן נון, היה קשה מאוד. גם חזקיהו, ולמדו תורה, ומי שהיה לו כרם, לא טיפל בכרם, כתוב בפסוק, ועל הקוצים, אבל הוא למד. שמנו של חזקיהו שדלג בתי כנסיות ובתי מדרשות ואנשים למדו והעסקים החקלאים שלהם ידרדרו אבל הם למדו. זה יראת השם, זה כבר מבחן אמיתי. אומרת הגמרא, לא עד כדי כך, דבר אחר, שקר אכן. והבל היופי, זה דורו של חזקיהו. גם זה לא חוכמה. סך הכל, הייתה לנו מדינה, הייתה לנו מלכות, הייתה לנו זה. אישה יראת השם, היא תתעלל, זה דורו של רב יהודה בר אילאי. אמרו על דורו של רב יהודה בר אילאי, ששישה תלמידי חכמים היו מתכסים בתלית אחד והיו עוסקים בתורה. היה קרקע קרח ולא היה להם כסף לקנות בגדים, אז התכסו שישה בבגד אחד, לא יודע איך אפשר, אפשר סמיכה כזאת ארוכה ועסקו בתורה. זה יראת השם. ואמרו קר לי וכו'. יראת השם זה ההפך מהחן והיופי. יראת השם זה פנימי, זה אמיתי. אצל החרדים, כשעושים שידור, הוא רוצה לדעת אם הבחורה שמציעים, יש לה כסף. אבל הוא מתבייש לשאול. אז הוא אומר, יש לה יראת שמיים, הוא עושה ככה. יש לה יראת שמיים. נו באמת. אשתי הייתה לה חברה חרדית, לא עשירה. החתן רצה דירה שלושה חדרים, שההורים שלה ייתנו. אין להם כסף, יכולים שני חדרים, השידור התבטל. ברוך השם, בסוף התחתנה עם בחור חרדי, ירא שמיים, צדיק, נושא תלמיד חכם גדול, לא מעניין אותו חדרים. כן, זה הבל. שולחן ערוך אבן העזר, פרק א'.
אל תתחתן עם בחורה בשביל הכסף. זה לא יצא טוב בסוף. השירה, השירה, אני אענייה מהצבע. העיקר זירת השמיים. מכן בישיבה של רב יהודה בר אילאי. רב יהודה בר אילאי, חז"ל אומרים מסכת נדרים דווקא, לכבוד שבת, היה מתרחץ, מתעטף לבנים, עוטף לבנים, ודומה למלאך אלוהים. הוא היה אדם בצורת, מלאך בצורת אדם. וגם הם למדו תורה מתוך דוחק. אז אנחנו מסכנים פה בארץ. אין לנו דוחק. אז איך אני יודע שאני לומד תורה לשמה? זה לא קל, זה לא קשה לדעת. חוזר הביתה, שבת וזה, לא לומד. זה המבחן. לא להתייאש, לא להתאבד, לאט לאט להסתדר. אשתי שלחה לי כזה מאמר שהיה ב, לא זוכר איפה, ברשת, לא יודע, סרוגים, כיפה, לא יודע, בישיבת, שכחתי את השם, הרב ציקוסטינר בנגב, איך קוראים לישיבה? מצפה רמון. כל התלמידים בסגר חודשיים. הוא אמר לו, אור המצב, עוד שבועיים סגר, אף אחד לא יוצא, אף אחד לא נכנס. שמעו את זה, קמו, התחילו לרקוד. תורת השם, מה השאר? הוא לא זוכר מה. רואים, אתה שלחה לי את הסרט, חצי דקה רוקדים. נכון, רק הקדוש ברוך הוא, שאנחנו מסכנים, אין לנו תנאים קשים, אז זה לא פייר. ראה, ריחם עלינו, סידר קורונה, שיהיו לנו חיים קשים. לא, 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 כל כך קשים, נורא ביום אבל איזה, בשביל מפונקים כמונו. יוצאים ידי חובת דוחק, על ידי כל הפלסטיקים האלה, ואי אפשר לחזור הביתה, ולא. קצת קשה. זה הגילוי. זה הגילוי של הפנים. אם יש דביקות בשם מתוך דוחק, רב יוחנן ואילפה, למדו בישיבה. לא היה להם מה לאכול. כפשוטו. אמרו, בכל השיטות חייבים לאכול. ולכן, נלך לקיים בעצמנו, אפס לא יהיה בחייביון. הלכו בדרך, התיישבו על יד סלע, נשענו על סלע, שמע רב יוחנן שני מלאכים אומרים, הם עוזבים את הישיבה כדי לעבוד, נפיל עליהם את הסלע. אמר רב יוחנן לאילפה, שמעת משהו? לא. סימן שזה מיועד לי. שלום. לך לשלום, אני חוזר לישיבה. ומה תאכל? לא יודע, אוכל קש. חזר הישיבה, למד, ובסוף הוא נעשה ראש הישיבה הכי גדולה בארץ ישראל, ראש החכמים בארץ ישראל. למד מתוך דוחק גדול. וככה כל הדורות. אנחנו לא אשמים שאנחנו מפונקים. ברוך השם, שסידר בית ספר שחרור מהפינוק. לא מדבר על הקורונה, מדבר על צהל. ישנים על הרגל. במערב לשנים, שוכבים במערב, עושים סיורים, לא אוכלים וזה. מעולה הדבר הזה. עד כאן היום, ברוך השם.